פרק ט"ז. ויסעו מאלים ויבואו כל עדת בני ישראל אל מדבר סין, אשר בין אלים ובין סיני, 15 יום לחודש השני לצאתם מארץ מצרים. וילונו כל עדת בני ישראל על משה ועל אהרון במדבר. ויאמרו עליהם בני ישראל, מי ייתן מותנו ביד אדוני בארץ מצרים, בשבתנו על סיר הבשר, באוכלנו לחם לשובע, כי הוצאתם אותנו אל המדבר הזה להמית את כל הקהל הזה ברעב. ויאמר אדוני אל משה, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים. ויצא העם ולקטו דבר יום ביומו, למען אנסנו הילך בתורתי אם לא. והיה ביום השישי, והכינו את אשר יביאו, והיה משנה על אשר ילקטו יום יום. ויאמר משה ואהרון אל כל בני ישראל, ערב וידעתם כי אדוני הוציא אתכם מארץ מצרים, ובוקר וראיתם את כבוד אדוני בשומעו את תלונותיכם על אדוני, ונחנו מה כי תלינו עלינו. ויאמר משה, בתת אדוני לכם בערב בשר לאכול ולחם בבוקר לשבוע, בשמוע אדוני את תלונותיכם אשר אתם מלינים עליו, ונחנו מה לא עלינו תלונותיכם כי על אדוני. ויאמר משה אל אהרון, אמור אל כל עדת בני ישראל, קרבו לפני אדוני, כי שמע את תלונותיכם. ויהי כדבר אהרון אל כל עדת בני ישראל, ויפנו אל המדבר, והנה כבוד אדוני נראה בענן. וידבר אדוני אל משה לאמור, שמעתי את תלונות בני ישראל, דבר עליהם לאמור, בין הערביים תאכלו בשר, ובבוקר תשבעו לחם, וידעתם כי אני אדוני אלוהיכם. ויהי בערב, ותעל הסלב, ותכס את המחנה, ובבוקר הייתה שכבת הטל סביב למחנה. ותעל שכבת הטל, והנה על פני המדבר דק מחוספס, דק ככפור על הארץ. ויראו בני ישראל ויאמרו איש אל אחיו, מן הוא? כי לא ידעו מהו. ויאמר משה עליהם, הוא הלחם אשר נתן אדוני לכם לאוכלה. זה הדבר אשר ציווה אדוני, לקטו ממנו איש לפי אוכלו, עומר לגולגולת, מספר נפשותיכם, איש לאשר באוהלו תיקחו. ויעשו כן בני ישראל, וילקטו המרבה והממעיט. וימודו בעומר, ולא העדיף המרבה, והממעיט לא החסיר, איש לפי אוכלו לקטו. ויאמר משה עליהם, איש על יותר ממנו עד בוקר. ולא שמעו אל משה, ויותירו אנשים ממנו עד בוקר, וירון תולעים, ויבאש, ויקצוף עליהם משה. וילקטו אותו בבוקר, איש כפי אוכלו, וחם השמש ונמס. ויהי ביום השישי, לקטו לחם משנה, שני העומר לאחד, ויבואו כל נשיאי העדה, ויגידו למשה, ויאמר עליהם, הוא אשר דיבר אדוני, שבתון שבת קודש לאדוני מחר, את אשר תופו אפו, ואת אשר תבשלו בשלו, ואת כל העודף הניחו לכם למשמרת עד הבוקר. ויניחו אותו עד הבוקר כאשר ציווה משה, ולא הבאיש, ורימה לא הייתה בו. ויאמר משה, איכלוהו היום, כי שבת אדוני היום לאדוני, היום לא תמצאוהו בשדה. 6 ימים תלקטוהו, וביום השביעי שבת לא יהיה בו. ויהי ביום השביעי,
יצאו מן העם ללקוט ולא מצאו. ויאמר אדוני אל משה, עד אנה מאמתם לשמור מצוותי ותורותי? ראו כי אדוני נתן לכם השבת, על כן הוא נותן לכם ביום השישי לחם יומיים. שבו איש תחתיו, אל יצא איש ממקומו ביום השביעי. וישבתו העם ביום השביעי. ויקראו בית ישראל את שמו מן, והוא כזרע גד לבן, וטעמו כצפיחית בדבש. ויאמר משה, זה הדבר אשר ציווה אדוני, מלוא העומר ממנו למשמרת לדורותיכם, למען יראו את הלחם אשר האכלתי אתכם במדבר, בהוציאי אתכם מארץ מצרים. ויאמר משה אל אהרון, קח צנצנת אחת, ותן שמה מלוא העומר מן, והנח אותו לפני אדוני למשמרת לדורותיכם, כאשר ציווה אדוני אל משה. ויניחהו אהרון לפני העדות למשמרת, ובני ישראל אכלו את המן 40 שנה, עד בואם אל ארץ נושבת. את המן אכלו עד בואם אל קצה ארץ כנען, והעומר 10 האפר.